לפני שנים רבות כשהייתי איש חופשי התחתנתי עם גרושה יפה שאהבה אותי לגרושה הייתה ילדה גדולה וגם יפה היא נדלקה על אבי וזה נגמר בחתונה אבי הפך להיות לחתני ביתי שאשתו עכשיו הפכה להיות אמי די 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 וואה נה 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 די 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 וואה נה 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 ואם לא די בכך נולד לי בן חמוד מה שהפך מצב מביך מרע לידי אבוד הבן שלי נהיה הגיס של האבא שלי וכך ילדי שרק נולד נהיה הדוד שלי לאשתו של אבי נולד בן קצת איתי שמיד נהיה נכדי כי הוא הבן של ביתי די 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 וואה נה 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 די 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 וואה נה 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 עכשיו אשתי גם אמי וסבתא של ביתי וזה מפחיד כי עכשיו אשתי גם סבתי ובגלל שבן אבי גם הפך לאח של מי כשבשל של אשתי שהפכה להיות אמי ואם אמי סבתי עכשיו אני נכדה וכשאני חושב על זה אני חוטף בחילה כי הפכתי למקרה מאוד בלתי טבעי לבעלה של סבתי אני סבא של עצמי אני הסבא של עצמי סבא של אני הסבא של עצמי סבא של וזה נשמע לי דמיוני אבל זהו אני הסבא של עצמי זהו אני הסבא של עצמי אני הסבא של עצמי סבא של אני הסבא של שבא של וזה נשמע לי דמיוני אבל זהו אני הסבא של עצמי זהו אני אני הסבא של עצמי Yeehaw!